בכבוד. אנחנו רואים כמה תגבורת הצרות גדולה על עם ישראל בתקופה האחרונה. ותדעו לכם רבותיי, צריך לדעת מה שאומר הגאון מווילנה בספרו אבן שלמה. כותב הגאון, השלושה דברים העולם עומד: על התורה, על עבודה, גמות חסדים. אחרי שגלינו מארצנו, התרחקנו מעל אדמתנו, אין לנו תורה. כמו שאמר מלכה ושרה בגויים, אין תורה. תורה לשמה, תורה תאורה, תורה בלי בית מקדש, תורה היא לא תורה. היא לא יכולה להגן עלינו. אומר גאון מווילנה, אין לנו תורה, לומדים תורה, אבל התורה הזאת לא תוכל להגן עלינו. ולא עבודה. גם בית המקדש אין לנו. ולכן אומרים אחר התפילה שהיא במקום עבודה, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. ותהיה עבודה, ואז תן חלקנו בתורתך. ואז יהיה לנו חלק בתורה. ולא נשתייר לנו כי עם גמלות חסדים. הדבר היחידי שנשאר לנו שיכול לגן עלינו, אומר הגר"א, זה גמלות חסדים. כמו שאמרו רבותינו, שחרב בית המקדש בכו התנאים ואמרו חס ושלום אין לנו תקומה. ככה כתוב באבות דרבי נתן. כולם התחילו לבכות. כי אין לנו לא תורה ולא עבודה, עד שאמר להם רבי יוחנן בן זכאי, נשתייר לנו דבר אחד והוא גמח. גמילות חסדים. כמו שכתוב, עולם חסד ייבנה. מהגאון בפירוש בצורה מבוררת אומר לנו, תדע לך מה שיכול להגן עליך בגלות, בהסתרת הפנים, בתוקף החשיכה, נראה גמילות חסדים. גמילות חסדים. זה לא אומר שלא צריך תורה ולא צריך... יש לנו תפילות במקום קור עבודה, יש לנו לימוד תורה במקום התורה האורגינלית. אבל מה שיגן עליך זה רק גמילות חסדים. גמילות חסדים פירושו שאדם מוכן לוותר מכוחו למען רווחתו של אדם אחר. מוכן להתאמץ בכוחו, גמילות חסדים בגופו. מוכן לוותר על כוח גופו בשביל שמישהו אחר יהיה לו יותר טוב. זה נקרא גמילות חסדים. ואמרו רבותינו, תורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. ללמדך שכולה גמילות חסדים. התורה התחילה עם גמילות חסדים, ויעץ השם אלוקים לאדם ולשתו כותנות עור. הסתיימה גמילות חסדים, ויקבור אותו בגיא. להגיד לך שההתחלה והסוף של התורה צריך להביא אותך לחסדים. חסדים. כמו שכותב רבי נחמן הקדוש מברסלב, על המידע פושעים דרכיך, בחטאים אליך ישובו. מתי החטאים שלי יעלמו? על המידע פושעים דרכיך. מה זה דרכיך? אלך אחרי דרכיו. מה הוא גומל חסדים? אבל אתה גומל חסדים. הודיעין עיני דרכיך. לכן צריך כל אדם לדעת שהוא חייב לעסוק בגמילות חסדים כל יום ויום. מה אני עושה מטריח את גופי למען אחרים? למען הנאתם, למען רווחתם. כל אדם. וכותב רבנו החפץ חיים הקדוש, אומר רבנו החפץ חיים, תדע לך, ויברא השם אלוהים את האדם בצלמו, ופרשו המפרשים דומה למידותיו. והיינו, שנתן בכוח נפשו שידמה במידותיו לשם, שהוא רק להיטיב ולהתחסד עם זולתו. טוב אדוני לכל,
הטוב והמטיב, רחמיו על כל מעשיו. ככה השם מטבח הטביע בכולנו את התכונה להיטיב לכולם. הוא דכתיב טוב אדוני לכל, ונאמר נותן לחם לכל בשר, וקיום כל העולם תלוי בזה. וההולך בדרך הזאת נוסע עליו צלם אלוקים, והמונע עצמו מלהיטיב לחברו, ואומר בליבו מה לי להיטיב לזולתי, מרחיק עצמו מן השם יתברך מכל וכל. אתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא מכל וכל. כל אדם חייב לעסוק בגמילות חסדים. מה זה לעסוק בגמילות חסדים? איפה אני ביום מטריח את עצמי למען אחרים? הרב שך עליו השלום אחרי סדר שלישי היה נשאר מסדר את כל הספרים בפונוביץ' בבית המדרש. אמרו לו, מה אתה עושה ראש ישיבה? הוא אומר, מה אני אטריח את הגוף שלי למען אחרים? חייב האדם לעסוק בגמילות חסדים כדי שיציל אותו מהצרות. תורה לא יכולה לעזור לך, גם לא עבודה, אין בית המקדש. מה שיעזור לך זה גמילות חסדים, וכותב רבנו הבעל שם טוב הקדוש. בעקבות המשיכה צריך להתאמץ בכל כוחנו בגמילות חסדים, שהוא עמוד השלישי מהשלושה עמודים. וזהו שכתוב, יכול חותמים בכולם, תלמוד לומר מגן אברהם. ויהיה ברכה בך חותמים. הוא פירש הבעל שם טוב, לפי שהאבות תיקנו שלושה עמודים, אברהם תיקן עמוד החסד, יצחק תיקן עמוד העבודה, ויעקב תיקן עמוד התורה, ובימות עולם היו עמוד התורה ועבודה בראשונה, ובזמן עקבתה למשיכה, יושלמו בני אדם רק על ידי עמוד הגמח. וזהו בך חותמים. הסוף של הגלות, להחזיק מילות חסדים. היה לי חבר בכולל, היה הולך כל ערב עם האוטו, היה לו אוטו גדול, שבע מקומות, היה גר בבני ברק, נוסע לבלינסון, עומס סף שם כל ערב אנשים מהתחנה, מפזר אותם בחולון, בכל אזור המרכז. מי רוצה פיזור בתל אביב, בגוש דן? אנשים באים בית חולים, רוצים לחזור באוטובוסים, הם באו תעלו, לוקח אתכם בחינם. מפזר אותם, שעה וחצי על הסיבוב, משש וחצי עד שמונה, כל יום. תלמיד חכם היה. אמר, מה אני מטריח את הגוף שלי למען אחרים? במה אני מטריח את הגוף שלי? יש אחד, ועד בית, דואג לוועד בית של הבניין. דואג שיהיה נקי, דואג שיהיה מנורות, דואג שיהיה פחי זבל, שיהיה תמונות. דואג שיהיה ניקיון, תורח בשביל זה. אפילו משמיצים אותו. איזה ועד בית זה... שמח על המצווה שנפלה בחלקו. לתרוח למען אנשים. הוא אומר, הגר"א, שום דבר לא יגן עלינו. לא תורה ולא עבודה. יהי רצון שיבנה בית המקדש ויאמר בימינו ותן חלקנו בתורה. אז אין לנו חלק בתורה. מה יגן עלינו? רק מילות חסדים. לכן כל אדם. כן, מלמד אחרים, בטח. כל דבר, תורח שאדם עושה בגופו למען אחרים. כל שמטריח את גופו, לא בממונו, בגופו, למען אחרים. מול התקשרה אל האישה, בהיריון בעלי ברח מהבית. אם בעלי לא חוזר הביתה עוד שבוע, אני מפילה את התינוק. אני לא יכולה לחיות לגדל את בלי בעלי. מה אני אעשה? לכי תשתפי בית כנסת, בחינם. איפה את גרה? רחביה. לכי לגבאי שם ברחביה, תגידי לו, אני מהיום שותפת את בית כנסת בחינם. כל יום. אני בהיריון הרב, יופי. מצוין. יהיה לך קשה, מצוין.
פום צערה אגרה, השם יעשה איתה חסד, יחזיר את בעלך. חסד! אמרתי, עולם חסד ייבנה, אתה רוצה להיבנות? רוצה לבנות את הבית שלך, חסד. כי מגיע לך שהבית שלך יחרב, לא סתם השם זרק את בעלך מהבית. את רוצה חסד? תעשי חסד. אמר לי, טוב, מקבלת עלי. אתה תראי תוך שבוע חוזר לבית. הוא יאהב אותך יותר משבתך לפניך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר רבנו הבעל שם טוב, כל מה שאדם עובר בכל יום זה רמזים מהשמיים בשבילו. אבל צריך נשמת שדי תבינים, צריך להבין איך כל מה שהוא פוגש, כל מה שהוא רואה. איך אדם זוכר נשמת שדי, אומר רבנו הבעל שם טוב? רק שיטריח את עצמו בגופו למען יהודי אחר. כך אומר רבנו הבעל שם טוב בכתר שם טוב. אם אתה מטריח את הגוף שלך למען יהודים אחרים, שוטף להם כוסות, לוקח אותם טרמפים, נותן את האוטו שלך לחתן שבע ברכות, אני אסע באוטובוס, לא נורא. מטריח את גופו למען יהודים אחרים, מה אתה תראה, אתה תבין מה השם מדבר איתך. היו עיניך רואות את מורך. כך אומר רבנו הבעל שם טוב הקדוש. רק זה הדרך לקבל נשמת שדי תבינים. אתה ישר תבין מה השם מדבר איתך. ולכן תדעו לכם, הייתה רק דמות אחת בכל התנ״ך שזכתה להגיע לשלמות. אפילו משה רבנו לא הגיע לשלמות. יען לא האמנתם בי, אמר לו השם. רק אחת בכל התנ״ך, אומר החידה עגל, זה רות המואביה. ישלם השם פועלך אותי משכורתך שלמה. את מושלמת. את תביא את המשיח, את מושלמת. אמא של מלכות. משיח זה שלמות, את הקרן מלכות שדי, את המושלמת. למה? הוגד הוגד לי אשר עשית חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך, ותבואי אל עם אשר לא ידעת. אישה שהייתה מיליונרית, מת בעלה, הלך הכסף. עוזבת את כל הפאר של מואב, היא בת מלך. רק כדי לא להשאיר אישה אלמנה לבד. עמך עמי, אלוהיך אלוהי, אשר תמות ימות, שמה יקבר. את מתה, אני מתה אחרייך. אשר עשית חמותך. אני את החיים שלי נותנת לך, את לא תישארי לבד. מת בעלה, מתו הילדים שלה. את לא תישארי לבד. אומר הגאון חידה בספרו כיכר לעדן, רק אחת הגיעה לשלמות בכל התנ״ך. רות המואביה. ממה? מהחסד. אדם הולך לישון עם מישהו בית חולים, איזה קרוב משפחה, אומר לו, לא, לא, נסתדר, מה פתאום, אני מביא מזרון, ישן איתך פה. אני פה ישן איתך על הרצפה, מה זאת אומרת? בלילה מה תהיה פה לבד? מה פתאום? יש לך מישהו לדבר איתו קצת. זה השלמות שלך, תדע לך. זה השלמות. חסדי מאיתך לא תמוש. אם אתה עושה חסד לעולם, אני לא אפסיק תחתך חסד, אומר השם. לעולם. לכן אומר הגר"א, התורה לא תעזור לנו מהתהילים, לא תעזור לנו. רק חסד. רבי נחמן מברסלב אומר, רבנו הקדוש, בך רבנו נגילה, בך רבנו, בך רבנו נגילה ונדמך הבר, בך רבנו נגילה, בך רבנו, בך רבנו נגילה ונזמך הבר, בך רבנו נגילה.
ונגמר הבר ברבנו נגיד לנן גילה ונזמר הבא מי ייתן לי עבר כיון האוב ציון הקדוש אומנה מי ייתן לי עבר כאוב ציון הקדוש אומנה לה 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 la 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 oh man la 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 oh man la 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 אומר רבנו הקדוש מה הדבר הכי קשה להשיג בעולם הזה זה שמחה אומר רבנו הקדוש בחיי מוהר"ן כמה קשה לזכות לשמחה יותר מכל העבודות שבתורה. הרמב״ם גם בסוף הלכות לולב כותב, עבודת השמחה, עבודה גדולה יעד מאוד. אין דבר יותר קשה בעולם מלזכות לשמחה. אין. כשלא הולך לו בחיים, כשיש לו תקלים, יש לו אכזבות, זה להיות שמח. זה הכי קשה בעולם. אומר הרב, אבל איך זוכים לזה? כתוב ברננה יקצורו. על ידי קצירה זוכים לרננה. מה זה קצירה? זרעו לכם צדקה וקיצרו לפי חסד. רק החסד יביא לך שמחה. כי הקוד קצירה נמצא אצל השמחה והקוד קצירה נמצא אצל החסד. כך כתוב, הזורעים בדמעה ברננה יקצורו, וכתוב, זרעו לכם צדקה וקיצרו לפי חסד. הקצירה נמצאת ברננה, והקצירה נמצאת בחסד. אגיד לך שהחסד מביא רננה. רננה מביא שמחה. שמחנו, השם אלוקנו, באליהו, הנביא עבדך, במלכות. ומלכות בדוד משיחך שמחנו השם אלוקנו באליה הנביא עבדך ובמלכות ובמלכות בדוד משיחך במהרה במהרה יבוא במהרה במהרה יבוא במהרה במהרה אבוא ויגל ליבנו במהרה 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 יבוא במהרה במהרה יבוא ויגל ליבנו לה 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 אז רק אדם שמטריח את הגוף שלו, רק מי שמטריח את הגוף שלו למען אחרים, מטריח את הגוף שלו, יש אדם בודד הולך לבקר אותו, כתוב בגמרא, שרבי חמא בר חנינא האריך ימים, האריך ימים, כולם אמרו לו, למה ארכת ימים ככה? אמרת, מה עשית? איזה מצווה איזה? מה אומרת? אמר להם רבי חמא בר חנינא, אתם יודעים למה ארכת ימים? סיבה אחת. הוא אומר להם, בגלל שכל פעם שהייתי בא לבית המדרש, אז היה תלמיד חכם אחד שהיה זקן, רבי שמעון בן חלפתא, שלא יכל לבוא לבית המדרש. וכל פעם הייתי מעריך את הדרך שלי לעבור דרכו ולהיכנס אליו ולדבר איתו קצת. אמר להם, בגלל זה הרחתי ימים. לזה הרחתי ימים. אז אומר רבי נחמן, כמה קשה לזכות לשמחה. כמה קשה לזכות לשמחה, אבל תדע לך רק על ידי החסד זוכים לשמחה.
לכן אברהם אבינו היה איש החסד, ומה הוא תיקן? תפילת שחרית. מה זה תפילת שחרית? להציל את האדם מהשחרות של העולם, להציל אותך מהעצבות של העולם. אברהם איש החסד מציל מהעצבות. ככה אומר רבנו הקדוש מברסלב, אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. למה שחרית? בגלל שהוא שחרר אותנו מכל העצבויות של העולם, מכל העצבויות של העולם. תדעו לכם רבותיי, כמה צריך אדם לדעת מה אני עושה למען אחרים, מה אני עושה, איפה אני מטריך את הגוף שלי למען אחרים, איפה, מה אני יכול לעשות. כתוב בגמרא סיפור מזעזע, רבי חנינא בן תורדיון ורבי אלעזר בן פרתא נתפסו למלכות, שתיהם צריכים להרוג אותם, מעומדים לתלייה. רבי אלעזר בן פרתא יש לו 5 אישומים, רבי חנינא בן תורדיון אישום אחד. אומר לו רבי חנינא, אתה תנצל, השם יעשה חנס אותי, השם יהרוג. אומר לו, למה אותך יהרוג השם? אתה צדיק. אמר לו, כי אתה עסקת בתורה בגנות חסדים, אני עסקתי רק בתורה, לא עסקתי בגנות חסדים. אמר לו רבי חנינא, אתה ניצול שאתה עסקת בתורה בגנות חסדים, ואני לא עסקתי אלא בתורה בלבד. ואמר רב הונא, כל עוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה, אין לך אלוהים אתה. זאת הגמרא, רבי חנינא בן תורדיון לא עסק בגנות חסדים? היה גבאי של צדקה, הגמרא אומרת. לעולם אדם על יניח מעותה וקופה של צדקה ממונה עליה כרבי חנינא בן תורדיון. עונה הגמרא, כדי באי אל אלה, מעבד לא עבד, הוא עסק בגנות חסדים, אבל יכל לעשות יותר והוא לא עשה. הוא עשה רק לצאת ידי חובה, שלא יגידו הרבנים שאני לא עושה חסד, הנה אני גם עושה חסד. אז פתחתי גמח מוצצים בבית, שפעם בחצי שנה מישהו מתקשר צריך מוצץ בליל שבת. יכל לעשות יותר, יכל לגמור חסד עם הבריות יותר, בחנינא בן תורדיון. אומרת הגמרא ככה, היה בא אליהו הנביא והוציא את רבי אלעזר בן פרתא. אומרת הגמרא, אתה אליהו פתי כי הבא עמוד פרסי. הבא ממחק 400 פרסה אליהו הנביא להציל את רבי אלעזר בן פרתא, הבריח אותו מבית סוהר, ואת רבי חנינא בן תורדיון השאיר בבית סוהר. התיו לרבי חנינא בן תורדיון, אומרת הגמרא, וגזרו על אשתו להריגה ועל ביתו לשבי קופה של פרוצות, ואותו לכרוך אותו בספר תורה ולשרוף אותו איתו. רבי חנינא בן תורדיון אומר לו, השם לא יציל אותי, הוא נשרף עם ספר תורה, השם לא יציל אותי. אותך הוא יציל. אתה התרחת את הגוף שלך למען אחרים. אתה עשית כלים, אתה הוצאת הילדים מהגן לאנשים אחרים, אתה רקדת תשימח את החתן וקלה, אתה הלכת לנחם אבלים. אני לא עשיתי את זה, הייתי גבאי צדקה אבל לא טרחתי יותר מדי. השם לא יציל אותי, השם לא יציל אותו. רבי חנינא בן תורדיון 10 הוגי מלכות, אין לנו יותר קדוש ממנו בעולם. השם לא יציל אותי, כי אם אני רוצה שהשם יעשה לי חסד, אני צריך לעסוק בחסד, חייב לעסוק. מה אני מטריח את הגוף שלי למען אחרים? מה הרב שח היה הולך כל יום 3 קילומטר בבני ברק לקנות לשתו עיתון בפולנית, היא הייתה חולת סוכר, קטעו לרגל. היא הייתה יודעת לקרוא רק פולנית, לא יודעת לקרוא עברית. אז היה איזה קיוסק מוכר אחר 3 קילומטר, אז השכנה אחת אמרה לו, שיבה, חבל הזמן שלך, אני אלך. אמר לה, גנבת, תמציא לה מצווה משלך. מה את גונבת לי, תמיד שיש לי אפשרות לתרוח בגוף שלי למישהו, את לוקחת לי את זה. בגיל 98 הוא קיבל התקף לב, אמרו לו, נשים לך זמזם בבית. יבואו, דופקים בדלת, לא צריך לקום. אמר להם, רשעים, עד שיש לי אפשרות לתרוח ליהודי, לפתוח לו את הדלת, גם זה תיקחו ממני. אמרו לו, אתה אחרי התקף לב. אמרו להם, אני חי, זה רק בזכות החסד.
אני אלך בעצמי לפתוח, זה אף אחד לא עשה לי זמזם בבית. מעשה לך זמזם, תשוב במיטה, תחץ על הכפתור. אז וחלילה. אז וחלילה. יש לי עוד משהו להטריח את הגוף שלי למען אנשים, אתה רוצה לקחת לי את זה? אחד בכל התנ"ך הגיע לשלמות. אף אחד לא הגיע לשלמות, רק רות המואביה. תהי משכורתך שלמה, אומר החידה. את שלמה, את תביא את שלמה השלם ואת המשיח השלם. אומר החידה, שלמה המלך שרצו לא למנות אותו בעולם הבא, המעבך ישלמנה, אמא שלך הגיעה לשלמות כמו אמא שלו, צעקו להם מהשמיים, לסנהדרין. אמא שלך הגיעה לשלמות. אמא שלו הגיעה לשלמות, סבתא של רות המואביה. ומה הגיע לשלמות? בקבלה? בלימוד? נתנה את הגוף שלה למען אישה אחת, אשר עשית את חמותך. אחרי מות אישך, גם את היית בדיכאון. גם לך נאבד הכסף. ותעזבי אביך ואמך, אבא שלך מלך. ותבוא אל עם אשר לא ידעת. בכלל... לתמול שלישום עוד היה כתוב שאסור לקבל אותך לעם היהודי בכלל. לא נורא, אקבר מחוץ לגדר, אקבר, לא יקבלו אותי, לא יקבלו אותי. אני אקבר בתורגויה, אני אגויה, לא נורא. אני בא איתך. חסד אחד. נולד לבן, אומרים יולד בן לנעמי, לא יולד בן לרות. ותאמרנה השכנות יולד בן לנעמי. היא יולדת הבן. מה כתוב במגילה? אמר רבי זעירא מגילה בה אין לה זכות ואין לו חובה, לא טומאה ואין לו טהרה, ומפני מה נכתבה? ללמדך שכרם של גומלי חסדים. רק בוא תראה לאן מגיע גמלות חסדים, בוא תראה לאן מגיע. צריך להאמין רבותיי. היה אצלי יהודי אחד עובד באח עוצבים. אמרו לו בבטן שאשתו היה בן, הבן שלך יצא פיגום, פגום נורא והיום. אמרו לו, לקח את האוטו שלו כל יום, אחרי העבודה, היה הולך לשוק השקל, מלא את האוטו משחקים, הולך לדסה עין כרם, מחלקת ילדים, מחלק לכל הילדים שם, זה בובה, זה מחזיק מפתחות, זה עד פארקר, זה כדור סטנגה, כל הילדים חולי סרטן, כולם שמחים, הנה, הנה, בא אליהו הנביא עם המתנות, הנה. החיות היו שואלים אותו, מי אתה? אליהו הנביא. 9 חודשים, מהחודש הרביעי הוא אמר לי, הוא עשה את זה. אמרו להם את זה בחודש הרביעי. רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשעי. אשתו הייתה רשומה בהדסה הר הצופים לראה. בא לילד בהר הצופים, אמרו לו, מלא, את חייבת להדסה עין כרם. אמר, ראיתי את יד השם, זהו. הוא עשה בהדסה עין כרם את החסד. אשתו הייתה רשומה בהדסה הר הצופים ללדת. והגעתי איתה בחוד שילד בהר הצופים, מוילו מלא, אתם חייבים לנסוע להדסה עין כרם. אותי ראיתי את יד השם, זהו. נוצר לו בן בריא ושלם וצדיק וטהור, חמוד. אתה עשת חסד? אני אעשה איתך חסד, אומר השם. מחלקל חיים בחסד. לפי הדין לא מגיע לך, נרשם לך בראש שנה ילד מפגר. עשית חסד, אני אעשה לך חסד. אתה בחרת לנו מכל העמים, אתה אותנו ורצית בנו ורמדנו מכל הלשונות, אהבת אותנו ורצית בנו ורמדנו מכל הלשונות, וקידשת לנו במצוותיך, תנו מלכנו לעבודתך, יאי בשמחה עלינו כאן.
אישה אחת באשדוד גם, מהמשפחה שלנו, שחלתה במחלת הסרטן בוושת, השם ישמו. הרופאים אמרו לה, יש לך 3 חודשים לחיות, אל תעשי טיפולים בכלל, אין מה לעשות. אמרתי לה, לכי למוסד של אוטיסטים באשדוד, כל יומי 8-1, תנקי להם, תסדרי להם, תטפלי בהם, תבשלי להם. ואני מאוד חלשה, אני יודע. השם יראה שיש את הכוחות שלך, אני יודעת כל הכוחות לחסד, ויעשי את החסד בכל הכוח. שמעה לי, 1.5 שנה יריחה. לא אחרי בדיקות, לא אחרי כלום. כל יום. במחד קשרת אליי מחיפה, אני בחיפה הרב, אני חייבת גם מחר ללכת. חייבת! אם את חיה זה בזכות החסד. אומרים, time over, נגמר לך הזמן לחיות. את חיה בזכות החסד רק. חזרה מחיפה עד הדרום, עד אשדוד, כדי לקום מחר בבוקר, לאוטיסטים. טפל בהם, החליף להם, להכיל אותם, להשקוט אותם, נקות אחריהם. כל יד כזה צריך 5 מטפלים. 1.5 שנה. אחרי 1.5 שנה, אין לי כוח יותר. 2.5 שנים עברו, נפטר. אין לי כוח, די. חסד. תורה לא תציל אותך. עבודה לא תציל אותך. אומר הגר"א, ראיתם, קראתי לכם. מה שנשארנו אחרי החורבן זה רק החסד. חסד יציל אותך. כל אדם צריך לראות, מה אני תורח בגופי למען אחרים? מה אני מטריח את הגוף שלי למען אחרים? ויש אחד כל בוקר בא לעבודה, מכין לכולם תה. הוא לא מלצר, הוא פקיד, הוא סמנכ"ל, כולם יקבלו ממני תה. כל המחלקה, מכין לכולם תה עם נענע, לא תה ככה של בלה של ויסוצקי. יש אחד. כל המחלקה מקבלת כוסתה ממנו. מביא לכולם כוסתה. מי שלא רוצה, בוא תשפחו את זה בקיר, אני עשיתי. זה החסד שלי לבריאות. איך אני לא אטריח את הגוף שלי למען הבריאות, איך? גדולה גמילות חסדים מן הצדקה. אם צדקה מצילה ממוות, גמילות חסדים מצילה פי 5. הגמרא אומרת, גדולה גמילות חסדים מן הצדקה, שהצדקה לעני, גמילות חסדים בין לעני בין לעשיר. צדקה בממונו, גמילות חסדים בגופו ממונו. לכן אומר רבנו הקדוש, קיצרו לפי חסד, אתה רוצה שמחה, אתה חייב חסד. ואין שם שמחה מפוארה, אלא שמח לב ומללים. שכל המשמחם דומה לשכינה. אתה תשמח אנשים, ובכל אני אשמח אותך. איך שמח? אתה מטרחת בגוף שלך למענם. סמכי, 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 סמכי בבניין שלם. סמכי, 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 סמכי בבניין שלם. איי, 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 סמכי, סמכי, סמכי. הרמב״ם אומר בסוף מורה נבוכים, פרק מ"ג במורה נבוכים, זה הפרק האחרון, אל יתעלל חכם בחוכמתו, אל תתהדר בזה שיש לך הרבה שכל.
אל יתעלה לגיבור בגיבורתו. אל יתעלה עשיר בעושרו. כי אם בזאת יתעלה למתעלל, אשכל וידע אותי כי אני השם חפץ חסד. אומר רבנו הרמב״ם, פירוש שתכלית האדם אינו להיות בר דעת, ואינה לצבור הרכוש, אלא לדעת את השם שעושה חסד, משפט וצדקה בארץ. ומטרת ידיעה זו להביא את האדם להתדמות לשם. פסוק ברמיהו זה, אל יתעלה לגיבור בגבורתו. כי אם בזאת יתעלה למתעלל, אשכל וידע אותי, כי אני השם עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ. חסד, תדע, חסד אני רוצה שתדע. כי באלה חפצתי לי, ממש. כי חסד חפצתי. ולא זבח. צריך אותך מטריח את עצמך. מטריח את הגוף שלך. כמה זה משמח את השם. כמה זה משמח את הקדוש ברוך הוא. לכן זה הדבר היחידי שיכול להגן עלינו בזמן של אסתר פנים. ולכן אומר רבי שלמה מרדומסק, רגלי חסידיו ישמור. אומר שאדם עושה חסד, מתעברים בו נשמות צדיקים. למה? הם רוצים לזכות איתו גם במצווה הזאת. כך אומר רבי שלמה מרדומסק. וידוע יש לשמות צדיקים שהשלימו חובתם ובאים לעולם בסוד העיבור, שיתעברו עם אנשי החסד כדי להרוויח לעצמם במצוות ומעשים טובים. אפשר שיתעברו באדם 20 או 30 נשמות. 20 צדיקים נכנסו בך עכשיו. כמו שכתוב אצל הארי הקדוש, שבא רבי שמואל דיודיזה, התלמיד שלו, ועמד הארי הקדוש מלוא קומתו. אמר לו רבי חיים ויטל, מה אתה עומד לתלמיד שלך? אמר לו, נכנס איתו רבי פנחס בן יאיר. אמר לו, למה? לא תספר לו, רבי שמואל דיודיזה, תספר לו, מה עשית היום? אולי בבוקר קמתי ללכת לנץ, וראיתי משפחה שנכנסו לסתים בלילה לבית, גנבו להם את הכל, גם את הבגדים, הכל. הם צועקים, הצילו, קשורים. באתי, הוצאתי להם את הקשרי, קרחתי, הבאתי להם בגדים, הבאתי להם מים מהבאר. טרחתי בשבילהם. אמרנו, רבי פנחס בן יאיר בא איתך לזכות במזווה, גם הוא פד השבועים. אז הוא רצה להרוויח עוד, נתן לו השם אפשרות להיכנס בך. אז איפה שאתה הולך היום, הוא הולך איתך. אז הוא אומר, הרי כזו שאני ראיתי את פנחס בן יאיר, אז עמדתי. עמדתי לכבוד. איך אמר זה אדם? מטריח את הגוש שלו למען מישהו אחר. נכנס בכיפור לבית הכנסת, מישהו יושב במקום שלו, לא מקים. אני אעמוד שהוא יישב. איזה זכות זכיתי בכיפור לעשות חסד. וואי וואי, איזה חסד יעשיתי. מצלח לי, זה המקום שלי. שב, אני אעמוד כל התפילה, שב. איזה זכות זכיתי בכיפור. זוהר הקדוש אומר, תח הזה, תראה כמה עשי נדבך רחמן. רבי אלעזר אמר, תח הזה כמה אני קודשה ברכו טבעו עם בריין. ואפילו בזמנה דבעי למידן על מה, וגרים למן דרחים למזכה במילה, עד אלוהי תיהודינה לעלמה. השם שולח לו חסד לעשות לפני שיבוא עליו דין. אדם נגזע עליו איזה דין, השם שולח לו איזה מחסד. איזה מישהו נזקק לו. איזה חשמלאי צריכים אותו, איזה אינסטלטור צריכים אותו. לא, אני כבר ישן. אני קם אליך. אני אטריח את הגוף שלי בשבילך. לפני שבא על האדם דין, השם שולח לו איזה נזקק. זוהר אומר, דרונה, מסכנה. מישהו זקוק לך. אם אתה מוכן להטריח את הגוף שלך בשבילו, ניצלת. אומר הזוהר, אמשיך עלה כמן דזכי ב... אמשיך עלה חתחותא דחסד. ורשים על ראשי, בגין דקדיאתי דינה לעלמה, ההוא מחלבה יזדהר בה וזקוף עיניי ויסתלק מיני.
כשבא מחבל, רואה את זה, בורח ממך. רואה יש לך חוט של חסד על הראש. התרחת את הגוף שלך למעל בן אדם. איזה זכות זאת. לכן כל אדם צריך את זה. אצלנו אחד בשכונה אומר לי, הרב, מאז שיצאתי לפנסיה, אני כל יום בקופת חולים. אדם, מה נהיה לי? תראו, תבוא פה לישיבה כל יום, תכין סלט מלפפונים, תלך אחר כך לעיסוקים שלך. לישיבה. חינם. כל יום תעלה פה למטבח בישיבה, אני אגיד להם, תחתוך סלט מלפפונים, תעשו אותו יפה עם מיונז, בצל, פטרוזיליה. יבוא הבחורים בצהריים, יאכלו סלט מלפפונים שאתה הכנת. תטריח את הגוף שלך למען אחרים. תטריח כל המחלות שלך יעבור. שמע לי. אמר יאב, כל יום אני בא, 8:30, עולה למטבח למעלה, נותן לו שק מלפפונים, כל השלוש מאות מנות אנחנו עושים ביום. לא יאללה, חותך אותם, אין מכונת חיתוך. פטרוזיליה, בצל, שם להם כל פעם שמן זית, שמן זה, מכין להם את זה בצלחות יפה לשולחנות, הולך לעיסוקים שלו. נו, מה? איך אתה מרגיש? ברוך השם, בזמן כבר לא ראיתי את הרופא, בזמן. אתה רואה? אתה עושה חסד, השם עושה איתך חסד. זה הכלל, תדעו לכם. חסד השם מעולם, יכול הכל? ואתה אומר, לא, חסד השם על יראה. מי שירא שמיים זוכה בחסד, מי שלא אומר זה ניצול. נצלים אותי. אישה שלא מבינה, מנצלים אותי הבנות שלי, מנצלות אותי הקלות שלי, לא מבינה מה זה חסד. מי שמבין מה זה חסד, נותנים לו לעשות חסד, יראי שמיים נותנים לו. מי שלא ירד שם, זה ניצול, מנצלים אותי. לא ניצול. לכן שלא יהיה אדם אחד, תדעו לכם, אתם רואים את הצרות מתגברות מיום ליום. זהו, אנחנו לפני משיח, כמו אומרת, אם ראית הצרות מתגברות כאן נהר, חכה לו. אתה רוצה שתבוגן, תעשה חסד עם הבריות. כל אחד בתחום שלו. אחד נהג אוטובוס, עוצר לכולם, חכה להם שירוצו לתחנה, לא אומר, רגע, אני נוסע. איך לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב, עוזר לאנשים סלים. אחד חשמלאי, שתיים בלילה יקראו לו, יבוא לתקן חשמלאי. טוב בבוקר, לא, עכשיו אין לך חשמלאי, עכשיו אני בא. עכשיו אני בא לתקן לך את החשמלאי, כל אחד בתחום שלו. אחד פקיד משרד הפנים, לסדר לכולם צ'יק צ'ק, אל תלך תבוא, פעם חבל, יש פקסים, בוא תראה, תעשי ככה. מטריח את הגוף שלו למען אחרים. חייב. ראיתם רבי חנינא בן תורדיון אומר, אלוהים לא יציל אותי. אותך יציל. אליהו הנביא מחק 400 פרסה בא להציל אותו. הוא עוסק בחסד. אבל תורה של רבי חנינא בן תורדיון, זה חמיב של רבי מאיר בעל הנס. הבת שלו הולכה שאין בקופה של פרוצות. למה? שם לא יציל אותי. לא עשיתי חסד. אבל עשית, היית גבאי. כמו שיכלתי לעשות, לא עשיתי. כדי בא לי למעבד. לכן תורת חסד על לשון, התורה שמלמדה לאחרים. מפיץ דיסקים, מפיץ שיעורים. כמול הייתי בתל אביב, בן אדם בן 87, פעם הוא שונה הניח תפילין. בן 87, אתם יודעים מה זה? אמר לי, שמעתי את זה של אמונה, הבנתי שטעיתי כל החיים. איך הדיס כזה מגיע לאיזה מישהו? משתנה בן אדם. כבר לא מתגרש, כבר לא שונא את אשתו, כבר...
טריח את עצמו למען אחרים, לא רק מה אני, מה אחרים. צדיקים של עם ישראל הם מוכנים לאבד את העולם הבא שלהם למען אחרים. להתחזק רבותיי, רק החסד תגן עלינו. חסדי מאיתך לא תמוש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, קדוש ברוך הוא זכור ישראל תורה ומצוות, שנאמר, ואת מה תזכור יגדיל תורה וידיל. אמן.